walking through the fire. תראי לי בבקשה מה אנחנו עושים פה היום. מה אנחנו עושים? אני בתור מנהיגת מועדון המעריצים של דנה פרידר, באתי להרים לה. קולקציה חדשה של גליטה זו סיבה למסיבה בפני עצמה, ועוד עם דנה פרידר בפעם הראשונה על המסלול, אז בכלל. איך זה מרגיש לעשות את זה פעם ראשונה? וואי, זה... האמת? זה מרגש ומצחיק ומביך ו... כזה, הכל ביחד. אני כאילו גם פה וגם קצת מביטה מהצד, ויאללה, אפה על עצמי ואפה על זה, וקדימה, ובואו נראה איך הלא חזור. הבמה היא צרח עליי בחזרות, אומר לי שאני לא רצינית. אני לא יודעת איך להיכנס פרצוף רציני. פרצוף רציני. להיכנס פרצוף רציני, אני לא אצליח לעשות את זה, אני אהיה כל כך כאילו מרוגשת ומובכת בו זמנית ואני ארצה לעשות את זה גם טוב כי אני חולה גלית וכאילו יאללה בוא נקבור אותם שאני פשוט אחייך מאוזן לאוזן ואצליח בכלל להיות רציני. אורח מכובד הגיע במיוחד כדי לצפות בדנה, בן הזוג דין שטרן שמסתבר שלא התנגד אם דנה תעשה הסבה מקצועית. זה לא יאמן, איך זה עושה לו את זה, זה אחד המצחיקים, זה כאילו, הראיתי לו דברים שעשיתי, הראיתי לו סדרות, וזה, תפקידים, עניינים, וזה. היום בבוקר קמנו, בוקר טוב לטופ מודל, כאילו, אף על זה. כל פעם אני אומרת לעצמי, אולי תרגי, אולי הייתי קצת פחות במרכז, אולי פחות תמשיכי יש, וזה פשוט לא עובד לי. אז רעש ובצהלולים אכפת לי. הפעם הראשונה של דנה מעלה לאנה אהרונוב זיכרונות מהפעם הראשונה שהיא דיגמנה. פעם הראשונה שלי אמרו לעשות את זה, כאילו הרגשתי שאני ילדה בת שש, עולה מול מלא קהל, מתרגשת. כאילו זה משהו אחר, לא יודעת איך היא, כאילו קול, אולי לה זה יותר קל, אני זוכרת את עצמי רועדת מפחד. זה כזה מוזר, זה לא כזה קל כמו שזה נראה. גם מיכל אנסקי התחילה כדוגמנית והלכה על מסלולים, אבל הזיכרונות שלה נמצאים במקומות אחרים לגמרי. פעמים ראשונות אני זוכרת את הפעם הראשונה ששתיתי קפה, את הפעם הראשונה ששתיתי יין, את הפעם הראשונה ששתיתי בירה, את הפעם הראשונה שלקחתי שחטה בסיגריה, בעיקר דברים אורליים. קולינריים. כן. תחום הקולינריה. את לא תצאי מזה, את לא תצאי מזה. הכל בסדר, מיכל. כן. למה? יצאתי מזה מעולה. והנה טעוניה, שאחרי מפגש עם אחת הדוגמניות המפורסמות בעולם, בטח יכולה לתת איזו עצה או שתיים. איזה טיפים? למה אני יכולה לתת טיפים? למה אני נעמי? פגשתי את נעמי, ממנה אני צריכה לבקש טיפים באמת. ביקשת ממנה? האמת היא שלא, כי היה לאטו עליה מלא חבר'ה להצטלם, ופחדתי שהיא, אתה יודע, תקבל את הסיבוב ואז תזרוק עליה איזה צלחת או איזה כוס. אז ויתרתי על התענוג, אבל לקחתי את הפיקצ'ר. מה אמרת לה? כאילו, היה נעמי, וואטסאפ. לא אמרתי לה ככה, אפילו התביישתי, לא ידעתי איך לגשת. כמה חבר'ה סחבו אותי, אמרו לי, תכירי, נעמי, ואני כזה, nice to meet you, my name is טעוניה. Nice to meet you, my name is טעוניה. ואז היא כזה משכה אותי ואמרה לי, בואי לתמונה. והייתה גם תצוגה בסוף. הפרזנטורית עברה בכבוד את תפילת האש, לא נפלה ולא עשתה פדיחות. בסדר, בסדר, יואו, יואו, הלכתי סבבה? הייתה אווירה טובה, היה כיף. נראה לי שלא הלכתי עקום, לא נפלתי מעקבים. עשינו את זה. תראה בתצוגה הבאה? אין, מעכשיו רק תצוגות, לא רוצה לעבוד יותר בכלום. רק מסלול. לא רוצה שום דבר. למה לא סיפרו לי עד עכשיו שזה כזה כיף? זה יצאת עם סמלה לבנה שאולי קצת התכתבה עם סמלת קלה אולי באיזשהו אופן? כשאתם תצטרכו לדעת, אתם תדעו. אל תדאג. רמז.